אנחנו פה עם הילה. איילה. אנחנו נעלה אתכם עכשיו לכל המתקנים, תדרגו אותם מ-1 עד 10. כן. בסדר. למה אתם מדרגות את המתקן הזה? 7, כי אני לא כל כך אוהבת מחנך מתקנים שם. 7. הנה הספינה שלנו, יאללה, מוכנות למסוף? כמה אתם מדרגות את המתקן מ-1 עד 10? 7. טוב, אז עכשיו אתם עולות על המתקן שקוראים לו מעלית. כמה אתם מדרגות את המתקן הזה מ-1 עד 10? 8. 6. בוא נלך למשהו יותר מפחיד. אני מדרגת 10 מעכשיו. את חושבת שזה יהיה מספיק מפחיד בשבילך? לא. כמה את מדרגת את המתקן הזה? 9. 10. נהניתם? כן. טוב, אז אתם זכיתם בכניסה לווייט פול? מכינה? כן. תודה רבה.